למשפט הזה. הכי טוב בדרך, כל אחד כבר רואה בו כמה וכמה רבדים. הכי טוב בדרך, מבחינתי, אומר שלושה דברים עיקריים. אחד, אנחנו כל החיים בדרך, אוקיי? אז בואו נבין שאנחנו חייבים ליהנות ממה שיש, להיות בחיוביות. אתם מכירים, דיברנו על השליליים ועל הבוכים ועל... תקום בבוקר, תגידי, אני יפה, היום הולך להיות לי יום טוב, יהיה לך יום טוב. והעניין הזה שאפילו שזה נשמע כאילו מופרך או זה, העניין של מישהי שיודעת לרשום שבעה דברים שהיא אוהבת על עצמה, ומכמה ביום קצת בסה, אפילו בלי סתם בסה, לקום כל בוקר ולהקריא לעצמה את השבעה דברים שהיא אוהבת בעצמה. זה פותח לכם אחרת. איך זה לגבי כאבי גב? זה לראות מה השבעה הכירופרקטים הכי טובים שלנו. תראו, אני כותב את הספר שנקרא הכי טוב בדרך. יש לי בדודה, ילדה בת 24, שהיא חוקרת סרטן והיא הולכת לכתוב לי פרק שכמה אנשים ששרים ורותנים, שם מתפתח הסרטן, אוקיי? יש קורלציה מאוד מאוד ברורה בין ההוויה שלך והמחשבה שלך לבין גם הגוף והנפש וכאלה. אני לא מדבר על גילאים שבאמת, הלוואי ונזכה להגיע לכאלה דברים כולנו. אז בסדר, יש לנו גם את הבלאי, אבל תראו את החולים, תראו את האלה. בדרך כלל זה אותם אנשים שמצווים, אוי, ועוד פעם קרה לי, ועוד פעם הוא מצונן, ועוד פעם נפל עליו איזה גור, נכון? זה תמיד לאותם. אתם אחראים עלינו, אמרנו הבחירה שלכם, אז אנחנו כל החיים בדרך, תהנו ממנו. דבר שני, תדעו שעוד לא ראיתם שום דבר. הכי טוב, עוד בדרך אליכם, אוקיי? הציפייה הזאת, יש, אגב, פרופסור פרנקל, מי ששמע, כתב את הלוגותרפיה, אדם מחפש משמעות, אם יש לך משהו שאתה מצפה עבורו, אתה כבר בהוויה אחרת. לפני יומיים היה בטלוויזיה מחקר, ראית את התוכנית הדרך אל העושר, מחקר שאומר שאנשים בין 75 ל-85 הם המאושרים ביותר. הכי טוב בדרך אליכם, אוקיי? The best is yet to come. איך? איך תהיו הכי טובים שאתם יכולים? בכל דבר שאתם עושים. תיתנו מעצמכם ב-100% ואתם תקבלו 200. אתם מכירים, זה אגב בחוקים, דיברנו על החוקים הנפשיים. יש חוק הנתינה. מה שאתה נותן זה מה שאתה תקבל, מה שאתה משחרר. כוח אתה תקבל, תן רוע אתה תקבל רוע, תן טוב, גם אם זה ייקח קצת יותר זמן, זה חוזר אליך וזה חוזר בגדול. זה העניין הזה של הערכים. אנחנו נדבר עליו יותר מאוחר, הערכים והתורה כולה, זה עשרת הדיברות. שמרו את זה, אל תגנוב, אל תשקר, אל תפגע, תן כבוד, תן לעצמך איזה, אתם יודעים מה זה השבת מבחינתי, במיוחד עם נשים. זו אותה אימא שאומרת, אבל אני עובד עם כל כך קשה. אבל אני עושה כל כך הרבה, אבל לא מעריכים אותי, אבל אני לא זה, ואני... התחושת קורבן הזאת שכל אחד מאיתנו עובר אותה. השבת זה היום מנוחה הזה, זה הרגע, זה הדברים שאתם נותנים לעצמכם. זה יכול להיות חוג מקרמה, זה יכול להיות קורס טייס. תעשי משהו שהוא עושה לך טוב, שהוא ממלא לך את המצברים, את לא צריכה לבוא בהתקרבנות לשאר העולם. זה העניין הזה של לדעת להיות הכי טובים ולתת את כמה שאתם יכולים. דוגמה קטנה, האבא של הילדה הזאת, בת 24, חוקרת סרטן, הוא חי בטיבורון, מי שמכיר מחוץ לסן פרנסיסקו, טיבורון, זה הכפר שמריהו שלהם. חור מרוקאי וזה גדל ביפו. הווילה שלו מתחילה מהשיח שמה, עד איפשהו בעץ ההוא. משהו ארוך, מטורף, כי זה על צל ההר, שניהם וזה. דק, ג'קוזי, מה שאתם לא רוצים. ארבע מרצדס עם חונות בחוץ. ממה מתפרנס הבן אדם? רעיונות. בסטה. מה עושה? איך? בסטה. בסטה. אוקיי, אופציה, כן. יש להם מלך. מה עוד? תן רמז. אופציות. שיפוצים. חבר'ה, הבן אדם הוא רפד. זהו. אבל הוא הרפד הכי טוב שיש לו רפד. אוקיי? והעבודה שלו נמכרת במחיר שהוא פי 5 או פי 3 מאחרים. למה? כי מגיל צעיר מאוד, גם אשתו אמרה לו, גם זה, עוד פעם, האמינו בו, הוא האמין בעצמו. אמרו לו, בוא נה, אתה מייצר פה דברים שזה אומנות. אז יש לו עובד אחד, שוליה כזה, והוא waiting list של חצי שנה לפעמים. והוא אומר, אני בוחר במשפחה. אז זה לוקח זמן עד שמגיעים לזה, לפעמים הוא עובד 10-16 יום בחודש, וזהו.
הבת שלו, מהמחקרים שהיא עושה, היא כבר תהיה מיליונר בתוך שנתיים, שלוש, הוא כבר לא דואג, אוקיי? אבל הוא השקיע ואשתו, והם נתנו את כל כולם למקומות שהיה להם הכי חשוב והכי כיף והכי טוב. וגם, אתם מכירים, וגם אולי חלק מתמודדים מזה בבית. אותו אבא שחוזר מאוחר הביתה של... מה אתה מרשה לעצמך? למה אתה מרשה לעצמך? למה אני לא יכולה? איך אני... כי לאמא יש את האחריות הזאת, יש את המקום הזה שהוא משהו יותר חזק שם. וקשור למשפחה, לתפקוד, לניהול, לדברים השופים. אז בסדר, תמצאו לכם, אל תיכנסו לאימותים, אמרנו, תמצאו לכם את הדבר שלכם. אז תזכרו, הכי טוב בדרך, אתם יכולות עוד למצוא הרבה הרבה פירושים לזה. בסדר? אנחנו, יש איזה בקשות שלא יותר.